איך קוראים לך? אסתי קוסינסקי. כן, ואיפה את? מרמת גן. ומתי הצטרפת אלינו? שבוע שעבר. כאילו השבוע בדיוק, לפני יומיים. והבנו שלפני זה התאמנת שנתיים בפארק. כן. איך את משווה את האימונים בפארק לבין אימונים פה בהרצליה בחוף הים? כשאתה בפארק אתה חושב שאתה הכי טוב, אתה ברמה מאוד גבוהה, לפחות ככה אני חשבתי. הגעתי לאימון הזה, והאימון הזה הוא קשה, הוא באמת אימון. יש כאן הבדל משמעותי, כאילו אתה רץ על דיונות, אתה רץ בחול, אתה רץ עם אלונקה, זה שוני מפארק, זה גם יותר בריא. כאילו אני יודעת שפה הסיכוי שלי שיהיה לי שברי מאמץ כמו שהיה לי בפארק הם נורא נמוכים וקשים, בכיף. ומה זה עושה מבחינה מנטלית האימונים פה? מבחינה מנטלית זה מאתגר יותר, זה נותן לך יותר כוח להמשיך כאילו הלאה. אני לא יודעת, לא האמנתי שאני אצליח לעשות את זה, והצלחתי. לכיפה, שיהיה המון בהצלחה, תודה רבה. תודה.